בתור ראש המעבדה לביורובוטיקה וביומכניקה, חשוב לי מאוד להראות לסטודנטים שלי איך לקחת את הטכנולוגיה ואת המדע וההנדסה שהם לומדים פה, ולהסב אותם לדברים שעושים טוב, שמסייעים לילדים לתפקד בעולם שלנו. קוראים לי אלון וולף, אני פרופסור בטכניון וראש המעבדה לביורובוטיקה וביומכניקה. נולדתי בקריאת ביאליק, לאבי היה בית מלאכה, ואני זוכר את עצמי תמיד אוהב ללמוד איך דברים עובדים, לפרק אותם, לנסות להרכיב אותם. בגיל 16 כבר עשיתי את האובר על הראשון שלי לאוטו יחד עם אבא שלי. את הדוקטורט שלי עשיתי בתחום הרובוטיקה הרפואית, וגיליתי שזה תחום שממש ממש מרתק אותי. החיבור הזה בין ההנדסה לרפואה זה עולם קסום. וזה אתגר מאוד מאוד גדול למצוא את המכנה המשותף כדי להביא מזור לאנשים שזקוקים לעזרה, זקוקים לסיוע. לפני מספר שנים נסעתי לארצות הברית, ובאיזה כנס פגשתי אדם בשם ג'ון שול. ג'ון פיתח ידיים מכניות בעזרת טכנולוגיות תלת מימד. הרעיון הזה של לקחת משהו פשוט שיכול לעזור, זול, זמין לכולם, פשוט ריתק אותי. אנחנו לוקחים מנועים, אלקטרוניקה, מכניקה, שאנחנו או מפתחים לבד או קונים באלי אקספרס, ולוקחים אותם מבחינה הנדסית עד הקצה. הידיים שאנחנו מייצרים עולות סדר גודל של $100, ידיים מסחריות בעולם עולות כ-$40,000, וישנם אנשים שמעדיפים להשתמש ביד שלנו למרות שיכולים להרשות לעצמם את היד השנייה. כן, כמה פעמים, יופי, נהדר. אתה עושה את זה יפה. מגיע ילד חדש, נפגש עם איש מקצוע שבודק מה הכוח שהיד שלו יכולה להפעיל, ועל פי זה בוחר את הדגם של היד שמתאימה לו. ואז יש מדף עם הרבה צבעים וחומרי הדפסה. הילד ניגש לשם, בוחר את הצבע שמתאים לו, מכניסים לסורק, עושים התאמות ומדפיסים לו את היד. אנחנו בעצם רוצים להגיע למצב שכל אדם, כל ילד בעולם שזקוק ליד כזאת, יד כזאת יכולה להיות נגישה לו. על ידי זה שנכנסים לאתר שלנו, מורידים את הסרטוטים, מורידים את ההנחיות ועושים את זה לבד. בחיפה אנחנו עובדים בצמוד עם קהילת חיפה 3D, שהם מסייעים לנו בקשר עם הילדים, בדרישות, בדיזיין. פרויקט בטכניון התקבל בהתלהבות מאוד מאוד גדולה. עשרות סטודנטים השתתפו בפרויקט הזה במהלך השנים. כל סטודנט בא וקידם תחום מסוים ולקח את המדע קצת יותר גבוה. מתחילת הפרויקט עבדו איתי שני דוקטורנטים שלי, יאיר ושונית, הם מובילים את הפרויקט הזה יחד איתי. ביומיום אני עובד על פיתוח של הידיים הרובוטיות, שיפור של התאמה שלהם, שיפור של התפקוד שלהם, אבל בין לבין כאשר אנחנו מקבלים פנייה מילד או מבוגר שצריך יד, אני בעצם עוסק בהתאמה של המודל בדיוק לצרכים שלו ובדיוק לרצונות שלו. לידיים שאנחנו מייצרים יש השפעה פסיכולוגית משמעותית. הילדים ממקום של שונים, אולי מנודים בכיתה, שיש להם איזה משהו שהם רוצים להסתיר, הם תמיד שמים את הידיים בכיסים כשרואים אותם, שמים את הידיים מאחורי הגב, פתאום הם נורא גאים בידיים שלהם, יש להם יד של איזה גיבור על שהם בוחרים, שחקן הכדורגל שהם רוצים, והם בעצם נעשים הדבר המיוחד של הכיתה. מגיעים אלינו ילדים מכל המגזרים, חרדים, ילדים חילונים, התאמנו יד לילד מעזה ולילד מהגדה המרבית, לנכי צהל, שלחנו ידיים לבריטניה, לארצות הברית, לאפריקה ואפילו לסוריה. הידיים הן מאוד זולות ופשוטות, ופשוט אפשר להעביר אותן בדואר בכל צורה שתבחרו. ככה שלחנו את היד לאפריקה. את היד של אפריקה, אני זוכר, כי אני שלחתי אותה בדואר. שמתי אותה בקרטון ושלחתי אותה בדואר. כל הכבוד. המטרה שלנו זה להגיע לכמה שיותר ילדים בעולם, בארץ. תודה רבה לוורייטי על זה שנותנים במה לפרויקט החשוב הזה ומכירים בו. מאוד מרגש אותי לשמוע שבחרתם בנו. תודה רבה. יש לי דמעות. דמעות בעיניים, מה אני אגיד לך? זה היה שווה. במסע קסום, אנחנו מקבלים מהילדים יותר מה שאנחנו נותנים להם. הרוח הטובה היא תלטף ותקלף ממך